איזה כיף להיות באולם כזה חי, שוקק. אנחנו, אנחנו בדרך הנכונה. כבוד נשיא המדינה, ידידי יצחק הרצוג, חברתי שרת הפנים איילת שקד, יושב ראש מרכז השלטון המקומי וראש עיריית מודיעין, מכבים רעות, מר חיים ביבס, מגיע לו. יושב ראש מרכז השלטון האזורי וראש מועצת מרחבים שי חג'אג', סגן שר הביטחון אלון שוסטר, חברת הכנסת שירלי פינטו שמביאה הרבה כבוד למדינת ישראל, חברי כנסת נכבדים, נציגים, ראשי רשויות מהארץ וגם מהעולם, יושב ראש ההסתדרות ארנון בר דוד יושב ראש מפעל הפיס אביגדור יצחקי, מכובדיי כולם, בראשית דבריי אני רוצה להודות ליושב ראש השלטון המקומי, ידידי חיים ביבס, שהערב הוא עם עניבה, שמוביל בהצלחה ובשיתוף פעולה מלא, מלא עם הממשלה, מהלכים רבים בתחומים השונים, וזה לא רק אסטרטגיה גבוהה, גם ביום יום, בשוחות, אנחנו נפגשים בתדירות מאוד גבוהה ותמיד עצה נבונה, מנהיגות, מוכנות לקחת אחריות. תודה חיים. בשנה-שנתיים האחרונות יצא לנו לעבוד באמת בצורה הדוקה בהתמודדות מול הקורונה ובזמן האחרון ספציפית על החינוך יצא לי אישית לבקר בחמ"לים של הרבה מכם ככה בשליפה במודיעין בביתר עילית, בבני ברק, בראשון לציון, בשדרות, בקריית מלאכי, באין ספור מקומות לחוות יחד איתכם, להבין מכם, לשמוע אתכם, וביחד אנחנו במערכה הזאת. ויחד צלחנו את גל הדלתא, שעכשיו מכה בכל העולם, צלחנו את הגל מבלי לסגור את מדינת ישראל, בלי יום סגר אחד. וזה קרה בזכות שיתוף הפעולה ההדוק בין הממשלה לבין השלטון המקומי ובאמת השלטון המקומי התבטא בגדולתו בימים האלה. תראו, ביחס לעולם השלטון המקומי בישראל לא מקבל מספיק כוחות ועוצמה, לא מועצה מספיק על ידי השלטון המרכזי ולי ברור בוודאי אחרי שנתיים של קורונה, שאנחנו חייבים מודל שמעביר יותר כוח אליכם. כי אתם פשוט תעשו עבודה יותר טובה, כי אתם שם. אתם ראשי הרשויות, מנהיגים שעומדים במבחן יומיומי. אתם אלה שפוגשים את התושבים ברחוב, בכניסות לבתי ספר, בתור לקניות. אני רואה אתכם עונים לוואטסאפים. לא מעט ראשי עיר לא הולכים לישון עד שהם לא משיבים לוואטסאפ האחרון ואתם באמת מחויבים לעשייה וליישובים שלכם לכן אני כל כך מאמין בשותפות המופלאה הזאת איתכם הצעד הזה של נטילת יותר אחריות בתקופת הקורונה, הצעד הזה הוכיח את עצמו בגדול דוגמה קלאסית, נושא החקירות האפידמיולוגיות. בהמון רשויות, ראש הרשות מצא מישהו מוכשר, בדרך כלל זה היה מישהי מוכשרת, לנהל את החקירות. וברור שאתם יודעים מה זה אומר להיות באיזה קניון מסוים, אתם מבינים יותר טוב מחייל שיושב ברמלה, ויודעים את המשמעויות, מבינים, ולכן... המסקנה שלי, מה שהיה נכון בקורונה צריך להמשיך גם אחרי, ואני יודע ששרת הפנים אילת שקד מובילה לכיוון הזה. יש משהו נפלא שאנחנו יכולים ללמוד משרת הפנים, זה המהירות בפעולה. גם היום, כל יום, אין כמעט יום שלא עובר שמישהו לא מספר לי סיפור, פניתי לשרה עם איזה משהו שבדרך כלל לוקח עבודת מטה של שנתיים, ותוך ארבע שעות בוצע. היום זה היה אגב שר החוץ ההודי, לידיעתך. אמר לי, הייתה לנו בעיה, טיפלה. זה הקצב שממשלה צריכה לפעול. מפתח מרכזי להצלחה הוא תרבות ניהול פתוחה וגמישה שלא פוחדת משינויים. ובהקשר הזה יש Buzzword, יש מילה אולי הכי שחוקה בשפה שלנו, חדשנות, אין כנס שלא אומרים, מדברים על חדשנות, אין ספר שלא מדבר על חדשנות או הרצאה. וכמי שצמח בעולם ההייטק, ביליתי עשור מחיי, למדתי הרבה, לטוב ולרע, על העניין הזה. אני רוצה לשתף אתכם בכמה תובנות. תראו, חדשנות זה לא משהו שאתה יכול להורות על זה כ... מנהיג של ארגון או חברה. אתה לא יכול לבוא לעובדים שלך ולהגיד, חברים, אתה היום תביא לי שני חידושים עד סוף היום, עד שש בערב דווח לי, שני חידושים. זה לא עובד ככה. חדשנות נוצרת כשהיא באה ועונה על צורך, אבל כשהסביבה, סביבת העבודה שאתם מייצרים כמנהיגים, מעודדת את זה לקרות. זאת אומרת, אתם יכולים לייצר את הסביבה ש... תייצר חדשנות או חלילה הפוך. מה עיקרי העקרונות? הדבר הראשון זה ניסוי וטעייה. מותר וצריך לנסות דברים, ואם הם נכשלים פשוט להפסיק, ואם הם טובים לאמץ אותם. אם תרצו דימוי, תחשבו על הארגון, על הרשות שלכם כמעין נושאת מטוסים. אצלי במקרה שלי אני חושב על כל המדינה. אתה לא יכול מדינה... לנהל בזיגזוגים יומיומיים, אבל אתה כן רוצה להתחדש, אז מה אתה עושה? הספינה שולחת סירת מרוץ, שזה פיילוט, בדיקה, עוד סירת מרוץ, עשרים סירות מרוץ, חלק יצליחו, הרוב בדרך כלל לא, אבל אלה שיצליחו, נאמץ אותם כבר לספינה המרכזית. אני אדגים את זה, זה יכול להיות יוזמה בחינוך, יוזמה בבריאות, יוזמה במערכות מידע. אני אתן לכם דוגמה דווקא מהקורונה, כי שם באמת שיגרנו המון סירות מרוץ, כי אנחנו בעולם הלא נודע, גם, גם הערב ממש, עם uh, היוודע העובדה שיש כל מיני וריאנטים, איזה וריאנט שקצת מטריד, אנחנו, כל יום הוא יום חדש. חלק מהסירות היו הצלחה כבירה, דוגמה קלאסית, אנחנו יזמנו דבר שאני לא יודע אם עוד מישהו עשה את זה, חילקנו לכל הורי ישראל לקראת... האחד בספטמבר, אנטיגן, וכל הורי ישראל בדקו את ילדיהם יממה לפני פתיחת שנת הלימודים, וככה נתנו מכה קשה להר למקדם ההדבקה, שלפנו חמישה עשר אלף ילדים שהיו מאומתים, ומנענו הדבקות של סדר גודל של שמונים אלף. אז זו הייתה סירת מרוץ שהצליחה, ובגלל שהצליחה עשינו עוד פעם בסוף החגים. יכול להיות שנעשה עוד פעם, ועוד פעם. דוגמה לסירת מרוץ או לפיילוט שלא הצליח, וזה בסדר, זה הבדיקות הסרולוגיות. לפני חודשיים אמרנו, בואו נמפה את ילדי ישראל, אולי חלק מהם כבר נדבקו ומחוסנים. התחלנו לבדוק, ראינו שזה אחוז מאוד קטן, ראינו שאנחנו מבזבזים משאבים, והפסקנו, וזה בסדר. ככה זה צריך לעבוד. אם זה טוב, תאמץ, אם זה לא, תמשיך הלאה. אז דבר ראשון להבין זה הגישה הזאת ולא מיד ללכת all in בלי איזושהי בדיקה. דבר השני זה לאמץ שלוש מילים וזה באמת אחריות שלנו. שלוש המילים הם לך על זה או לכי על זה. מה אני מתכוון? כשאחד מהאנשים שלכם בארגון מגיע אליכם עם יוזמה, רעיון, להגיד להם בבקשה, לכי על זה. It's yours, do it. לכי על זה. כי לא אנחנו, לא המנהיג של הארגון אמור לחשוב על כל הרעיונות. אין לנו, לא לי, לא לכם, מונופול על החוכמה. בסוף, מי שבדרך כלל מבין באמת באמת את הצורך בקצה ויכול להביא את החידוש, זה אנשים בשטח. אבל כדי שאנשי השטח יחשבו על הרעיונות האלה, הם חייבים להרגיש שיש מי שמקשיב להם, שיש מי שמסוגל להעריך את הרעיונות שלהם ולתת להם להוציא אותם לפועל. המשפט הלא נכון לומר הוא, הלו, הלו, מה זה הדבר הזה? לא עברת דרכי, למה עשית את זה? תגידו את המשפט הזה פעם, פעמיים, מובטח לכם שאף אחד לא ייזום יותר. וככה אנחנו מגיעים למצב שדברים הם בסטגנציה. ככה אנחנו מגיעים למשל למצב שעשרות שנים עגלות לתינוקות הן בלי תחרות יבוא רצינית כי, כי מישהו הרים ראש וקיבל על הראש אז אף אחד לא נוגע והנה אנחנו בממשלה הזאת פותחים, פותחים את המכסה של הרכב, מוכנים לבדוק הכל, משנים הכל. ביליתי ביום חמישי שעבר עד שעות הקטנות של הלילה על עגלת תינוקות למה אין תחרות, למה זה עולה 1,800 ולא 800 כמו בחו"ל, על בקבוקים לתינוקות, והיום על טיונים. כן, הדברים הקטנים זה מה שמשנה. לכן אנחנו כראשי ארגונים צריכים לומר לך על זה, לתת פידבק חיובי, לעודד אנשים. וגם לפעמים אם יטעו, אז לא לעשות מזה אירוע גדול מדי, אחרת אנחנו מכבים אותם. בייחוד בתקופה הזאת של הקורונה, שאנחנו כל הזמן צריכים להתמודד עם שינויים. עכשיו מילה אישית אליכם. אני רוצה לקרוא לכם משפט מאוד יפה, שהוא רלוונטי לכם, ראשי הרשויות. תראו, אני רואה, רואה אתכם נאבקים שם בשטח, רואה, תמיד יש איזה קבוצה בעיר שפתחה פייסבוק, שבא לבקר אתכם, והעיתון הזה מבקר אתכם, ולכולם יש תלונות עליכם, אני רואה את זה, ואתם נלחמים. המשפט הוא משפט יפהפה שנכתב על ידי טדי רוזוולט, הנשיא האמריקאי מתחילת המאה שעברה, לא פרנקלין, אלא טדי. כתב משפט בדיוק שנועד לכם. הוא אומר ככה על כל אלה שיושבים ביציע ומעבירים ביקורת מול אלה שבזירה. אני קורא. לא המבקר חשוב, וגם לא מי שמצביע על מעידתם של חזקים, או מי שמבקר את האופן שבו היו צריכים לפעול. השבח מגיע לאנשים הנאבקים בזירה, זה אתם, שפניהם מכוסים באבק יזע ודם, ששואפים כל הזמן, שטועים שוב ושוב, מפני שאין מאמץ בלי טעויות, לאלה שמנסים, שמתלהבים, שמקדישים עצמם למען מטרה ראויה. משפט ארוך. אלה שבמקרה הטוב מצליחים, ובמקרה הגרוע נכשלים, אבל לפחות עושים את זה בשעה שהם העזו וניסו, כך שמקומם לעולם לא יהיה לצד הנשמות הקרות ומוגות הלב שלא ידעו מעולם לא ניצחון ולא הפסד. זה נכתב עליכם, נכתב עלינו. וזה מה שהמדינה צריכה, ואני רואה את זה. אנשים שלוקחים אחריות, שלא פוחדים מזה שמישהו מצייץ ומישהו מבקר, זה חלק מהביזנס. עם אור עבה, להמשיך בדרך. כשאתה יודע את הדרך, תמשיך. בתקופה הכל כך קשה הזאת, המילים האלה נועדו לחזק אתכם. הממשלה הזאת יודעת את הדרך, היא מעיזה. בזכות התעוזה הוצאנו את המדינה מסחרור אינסופי סופי של ארבע מערכות בחירות. אנחנו מוציאים את המדינה מהדלתא. אנחנו עומדים עוד שבועיים להעביר תקציב מדינה בפעם הראשונה אחרי שלוש... וחצי שנים. אנחנו נלחמים להוריד מחירים. אין שום דבר שהוא מתחת לכבודנו. כל טיון, כל קופסת טונה, כל בקבוק לתינוק, כל עגלת תינוקות, כל מזגן ושואב אבק, שום דבר לא מתחת לכבודנו. כי זה הציבור שלנו, זה אזרחי ישראל. אנחנו מחזקים את מעמדה הבינלאומי של ישראל מול ירדן, מול מצרים, מול ארצות הברית, מול רוסיה, מול הודו. ואנחנו בעיקר מבצרים את ביטחונה של מדינת ישראל בהשקעת עתק לחזק את יסודות הביטחון ואת ההתעצמות. הספינה משייטת, ואנחנו אנחנו ניבחן במעשים, לא ברטוריקה. אל תתרשמו מצעקות בכנסת. זה לא חשוב. מה שחשוב זה הביצוע, זה התקציב, הדלתא, החיים, העובדה שחגגנו את החגים עם המשפחה, העובדה שפתחנו את שנת הלימודים בצורה נכונה, העובדה שלא סגרנו עסק אחד במדינת ישראל, נלחמנו בשיניים ביחד. על זה נימדד, לא על צעקות, לא על נאומים, לא על ציוצים, בהשקעה של 150 מיליארד שקלים שהקצינו למטרו במדינת ישראל. הכסף מוקצה, התוכנית יוצאת לדרך. <coughs> חבריי, יש רוח טובה בארץ. הרוב המוחץ של הציבור רוצה אחדות, רוצה שקט, רוצה שהממשלה פשוט תקום בבוקר, תעבוד בשביל האזרחים. אנחנו בעזרת השם, בעוד שבועיים נעביר את התקציב, נביא ממשלה יציבה, מדינה יציבה, שתשגשג לפסגות חדשות ביחד איתכם. תודה רבה.